אנחנו נעבור ל-AM, האקורד הבא, האקורד השלישי שאנחנו לומדים. אצבע ראשונה על מיתר שני, בית ראשון. אצבע שנייה על מיתר רביעי, בית שני. ואצבע שלישית על מיתר שלישי, בית שני. אוקיי? אצבע ראשונה, אצבע שנייה פה. אני עושה את זה נפרד עכשיו. אצבע שלישית פה. אוקיי. ודאו עכשיו שכל הצלילים נשמעים טוב. בזמן הנגינה לא נורא אם חלק מהצלילים ישמעו ככה, אבל כשאתם מתחילים לבדוק אקורד חדש ושיר חדש, לבדוק בתחילת השיר שכל העצבועים עובדים. אוקיי? אנחנו מתחילים. האקורד הראשון שלנו הוא G. אוקיי? ארבע פעמים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אני עובר ל-AM. AM, ארבע פעמים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. עובר ל-C. תזכרו שבמעבר של C יש פה שני עוגנים, שני אצבעות שהן לא זזות. האצבע הראשונה והאצבע השנייה. זאת אומרת, רק אצבע שלישית זזה. האינסטינקט של, של היד הוא להרים את הכל. אבל זה דווקא משהו שצריך לשים לב אליו, ולא לתת לזה לקרות. בסדר? כי כשיש עוגנים בנגינה, זה הרבה יותר קל לנגן, ולא לא צריך להסתכל על יד שמאל, לראות מה היא עושה, אוקיי? אנחנו נפגוש את זה בעוד מעברי אקורדים אחרי זה. אוקיי? תעשו קצת את המעבר הזה בין C ל-AM, C ל-AM. אני מזכיר שלא צריך ללחוץ חזק, לא צריך להביא את העצבים אל האצבעות. עד הסוף, צריך ללחוץ במידה ולשמור את האנרגיה, את הכוח של, של היד. אוקיי? אז אני מתחיל רגע לעבור על, על כל האקורדים של השיר. יש לנו ארבע פעמים G, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ארבע פעמים AM, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ארבע פעמים C, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. וארבע פעמים G. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. עכשיו נעשה את זה בהמשכיות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ג'י, שתיים, שלוש, ארבע, עובר ל-AM. שלוש, ארבע, עובר ל-C. שתיים, שלוש, ארבע, חוזר ל-G. שתיים, שלוש, ארבע. זה בעצם כל השיר חוזר על עצמו.